היום אני נותן לאח שלי לשחק במשחק הזה של המיינקראפט הזה. יאללה, בוא נראה אותך עושה את זה. יאללה, תחצוב. לא, אתה צריך לחצוב את... כן. יאללה, תחצוב את הברזל. זה גרוע. את הברזל. כן, את הברזל. טוב, הנה. לא, אתה עולה בלבה. יאללה, תחצוב את זה. יופי, זה טוב. זה טוב, זה טוב. עוד פעם. יופי. טוב, יאללה, בוא נראה. תכתוב את זה. כן, יופי. אוי, לא, אתה עולה בלבה. הנה. יופי. אוי, נו. זהו, אחד אחרון. או, יופי, קיבלת זהב. תכתוב את הזהב. אומר לך, כן. אוי, אתה עולה בלבה. לא כדאי לך לעלות בלבה. לא, טוב, אז בוא ננסה משחק אחר. עכשיו תורי לשחק. מה אני אעשה? הלכתי לכאן, תגיע לארמון. הפסדתי. תורי. הוא אכל אותך. אז התור שלי היה קצר, יש לי עוד אחד. אתה מתת לא משנה מה. נו, יא, איזה מעצבן. טוב. יאללה. לך לאמצע. אני לא יכול. איזה דרך למות? לך לאמצע. הנה, פה, לך. ניצח. טוב, תורי. הנה, עכשיו תראו אותי. הנה. רגע, בגלל שהתור שלי היה קצר, יש לי אותך. הנה. זהו, עכשיו הוא אכל. זהו.